כל האקדמיות בישראל מדברות עברית. אנחנו מדברים ישראלית, שזה אומר אנחנו חיים את החברה הישראלית, רואים את הצרכים שלה. הסטודנטים שלנו מהיום הראשון עובדים בחברה הישראלית, לומדים את האחריות שלהם כחלק מהמקצוענות. בשנה הראשונה אנחנו התחלנו עם 160 סטודנטים במשפטים ועוד 40 סטודנטים ב-BA במנהל עסקים. שתי כיתות בלבד, והיום יש לנו קמפוס גדול בקריית אונו. יש לנו קמפוס חרדי באור יהודה. יש לנו קמפוס מעורב, גם חרדי וגם חילוני, בירושלים. יש לנו קמפוס בחיפה. כבר אפשר לראות אנשים שהיכולת להיכנס לאקדמיה אף פעם בכלל לא הייתה בתפיסת העתיד שלהם, והם פתאום פה, והם הולכים להיות סטודנטים שלנו. אז אנחנו לא מלמדים על תרבויות, אנחנו לומדים עם תרבויות. אנחנו לומדים יחד, וכשאנחנו לומדים יחד, אנחנו יוצרים חברה שונה בתוך הקמפוס. ואנחנו מנסים לחנך את הסטודנטים שלנו שהמקצוענות שאנחנו נותנים להם פה היא לא סתם שירות כדי שהם יוכלו להתפרנס, אלא היא שליחות אמיתית. שליחות שאיתה אפשר לשנות את החברה. סיימת ללמוד. אנחנו לא סיימנו ללמד. אנחנו נהיה שם גם כשאתה תקבל את מנהל המחלקה ומנהל האגף ותהיה סמנכ"ל ותהיה שמנכ"ל, זה הבית שלנו. הקריה האקדמית אונו היא הוכחה שאפשר לעשות דברים במדינת ישראל. בעיניי זה נווה מדבר אמיתי בנוף האקדמיה הישראלית. לא רק כזה שמדבר אף תרבותיות, אלא עושה. אנחנו הראשונים שמסתכלים על תוכנית לימודים ואומרים איך אנחנו הופכים אותה לרלוונטית למה ששוק העבודה צריך. ומצוינות אקדמית מצריכה גם חדשנות. כדי לחבר אקדמיה למציאות, זה לא מספיק להביא את המרצים הכי טובים בישראל, ואת זה אנחנו עושים. מתרגלים אותם במרכז הסימולציה הראשון והייחודי בישראל. אנחנו הראשונים שמשלבים מרכז יזמות בתוך הלימודים האקדמיים. היזמות שלנו היא לא רק יזמות טכנולוגית, אנחנו גם מקדמים אנשים במסגרת מרכז היזמות, גם ליזמות חברתית, גם ליזמות בתחום של מוזיקה, בכל תחום שבא לידי ביטוי ויכול לעניין את האנשים שבעצם לומדים פה בקריה. אנחנו מוקמים כבר שנה רביעית ברציפות במקום הראשון באיכות ההוראה בישראל, בסקר התאחדות הסטודנטים הארצית שנערך בקרב אלפי סטודנטים. איכות ההוראה כוללת לא רק את טיב אנשי הסגל ואת הרמה שלהם, אלא גם את איכות הקורסים. אנחנו דורשים מהסגל שלנו מחקר, ואנחנו מגיעים להישגים יוצאים מגדר הרגיל. מצד אחד זה המכללה הכי גדולה במדינת ישראל, מצד שני יש פה הרגשה של בית. ואחד הדברים המרכזיים ששמענו מהסטודנטים זה שבאמת יש איזושהי גישה אישית לכל סטודנט. אני מסתכל על זה באוכלוסייה החרדית, ואני רואה שקורה משהו. אני רואה אנשים ש... היום הם מסתובבים בשוק העבודה עם השכלה, עם תואר ראשון, עם תואר שני, הם נמצאים במקום אחר. משתלבים בעבודה, משתלבים בעשייה, גם במגזר הציבורי וגם במגזר הפרטי. היום לומדים בקריה האקדמית הרבה מאוד דיסציפלינות, לומדים היום משפטים, מנהל עסקים, חינוך, יהדות, מוזיקה, פרסום ותקשורת שיווקית. מקצועות הבריאות, ריפוי בעיסוק, קלינאות תקשורת ועוד היד נטויה. והקריה האקדמית אונו היא חלוצה בכל מה שנקרא קמפוסים חרדיים. לומדים בהם למעלה מ-3,000 סטודנטים וסטודנטיות. זה מביא אותנו לשיא ישראלי בהשמה של חרדים, בהשמה של ערבים, בהשמה של עולים מאתיופיה, בהשמה של אוכלוסיות מהפריפריה וגם בהשמה של אוכלוסיות חזקות. אם מישהו ירצה לראות אי פעם כיצד נראה דו-קיום אמיתי, זה המקום. הסטודנטים משתפים פעולה ביחד, אנשי סגל ערבים יהודים, אנשי מנהלה ערבים ויהודים, שם באמת זה דו-קיום לשמו. בקריית אונו זה לא רק אמירות אידיאולוגיות, זה לא רק לחשוב לשנות את פני החברה בישראל, אלא זה גם מתממש. זה חזון שמתממש מדי יום ביומו על ידי כך שאנשים מרגישים בישראל שהם הגיעו הביתה. הם נמצאים בבית, יש להם את הכבוד, יש להם את התעסוקה, יש להם את הפרנסה. זהו מימוש החזון של שינוי פני החברה בישראל.